10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. גבירותיי ורבותיי, אני גאה לפתוח את טקס האוסקר השנתי. Live from the Dolby Theater at Hollywood and Highland, it's the Oscars! והמועמדים לביצוע של השנה הם ביונסה, מרון 5, ליידי גאגה ואופיר שטרית. גבירותיי ורבותיי, הזוכה או הזוכה, היא, הוא, אופיר שטרית! היא עשתה את הבלתי יאומן, מזמרת אנונימית, הרעידה את מצעד הפזמונים השנתי. היא עלתה על כולם וניצחה את כולם. נרקוד, נשמח, יש משיחה. את מדליקה? את קולית? כל מיוחד? האמת שאת מרגשת אותי, אני לא יכול לדבר. אני מתכבד להזמין את זוכת האוסקר, אופיר שטרית. איפה את? כל המשפחה והאורחים מחכים לך כאן באולם. אני באוסקר, אני עוד שנייה עולה לבמה. מה אוסקר? אנחנו בבת מצווה שלך. תגיעי מהר. אוקיי, אני כבר מגיעה.